ב-24 שעות האחרונות קרו דברים באמת באמת מטורפים, מהביטקוין שעובר את ה-40, 41 ואפילו נוקש על 42 אלף, דרך פרסום מסמך שמנסה לקשר בין פעולות או הגדלת שורט על תעודת הסל של ישראל, וחיבור לתאריכים היסטוריים שמתחברים לזה שיכול מאוד להיות שלפני הטווח של השביל האוקטובר מישהו פתח שורט. במהלך הסרטון הזה אנחנו נעבור בעיקר על מה קרה, איך זה קרה, ואני אשדר לכם פה, או אשים לכם פה, את השיחה שעשיתי עם אחד מכותבי המאמר הזה, מאמר מרתק, אז אתם מוכנים לזה? קדימה, מתחיל. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם וכרגיל, ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות. ולמי שלא מכיר, אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. וכרגיל, כל מה שאתם רואים פה הוא כמובן על דעתי בלבד, איננו המלצה לפעולה ואיננו ייעוץ פיננסי. האם קרה או לא קרה? זאת השאלה המרכזית שתעסיק אותנו. וכל זה כמובן מצטרף עוד אחד מהסרטונים הבאמת מיוחדים שיש לנו בערוץ, ושאנחנו מביאים תוכן שאין לאף אחד אחר, שיחות שאין לאף אחד אחר, ואתם מוזמנים כמובן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, מיד אחרי זה להעביר את הפעם או להכל, כדי לקבל את ההתראות. אתם יודעים, השנייה לפני, אפופו אם אנחנו מדברים על רמאים וכל מיני דברים כאלה, שימו לב שקיים כרגע איזה קמפיין ממומן, לא שלי, שפונה אליכם באינסטגרם ובפייסבוק, או עולה לכם באינסטגרם ובפייסבוק, עם הפרצוף שלי, שמציע לכם כל מיני הצעות הזויות. זה לא אני לא מבקש מכם כסף, אני לא מבקש מכם ביטקוין, אני לא הולך לסחור במקומכם, לא הולך להשקיע במקומכם, ויותר מזה, אין לי שגיאות דיבור שאומרות שכל מיני דברים, אז זה לא אני גם לא בראבו ג'ינס 7923. בקיצור, אם קיבלתם איזושהי פנייה כזו, זה לא אני. זה ג'וש מיץ. ג'וש מיץ ובוב ג'קסון ג'וניור, הוציאו מאמר בין 66 עמודים בשלישי לדצמבר, והמאמר נקרא Trading on Terror. אני מניח שראיתם את זה, בין אם בדימרקר, בגלובס, בערוץ 12, 11, 13, לא יודע אם 14 שידרו את זה, כולם שידרו האם החמאס ידע מבעוד מועד ועשה שורט על מדד שסוחר במניות הישראליות, והאם מישהו ידע לפני. כמובן, זה מצטרף לכל תיאוריות הקונספירציה שמישהו ידע והסתירו וכו' וכו'. בואו נעשה לזה סדר. קודם כל, בואו נתחיל עם העובדות. מתאים? מתאים. תעודת הסל שמדברים עליה נקראת EIS. iShares Inc. iShares MSCI Israel ETF. תעודת סל שמכילה את החברות הישראליות. בואו נראה מה היא מכילה, איזה חברות היא מכילה, רק שנייה, נסגר לי פה מה שהתכוונתי להראות לכם, בואו נפתח את זה, EIS, EIS, אמריקה, HDS, Holdings. יש בה חברות שאתם מכירים, צ'קפוינט, 8% מהתעודה זה צ'קפוינט, נייס, 7%, יש לנו לבנק לאומי, טבע, בנק הפועלים, סייבר ארק, דיסקונט, וויקס, מזרחי, אלביט, נובה, ICL, גלובלי, טאוור, בזק, עזריאלי, הבנתם. החברות הישראליות, נו, אין פה מה זה. אתם מכירים אותם לבד. יש בפנים 118 חברות ישראליות, 10 הגדולים, 52%. אוקיי? התעודה כתעודה היא תעודה עם כמות נכסים יחסית נמוכה. 124 מיליון דולר לכמות הנכסים זה יחסית כמות נכסים נמוכה, נכסים נמוכה, ולמה זה חשוב? כמות נכסים נמוכה, אנחנו נגיע לזה עוד מעט כשנדבר על השורט. ואז בעצם מתפרסמת כתבה, או מתפרסם מאמר, מחקר אקדמי, שאומר, ואתם יכולים לקרוא את האבסטרקט, ואני אוסיף לכם לינק פה בתיאור, שאתם יכולים להגיע ואו לעשות דאונלוד, או לפתוח את ה-PDF, שבעצם היו עליות חריגות בשורטים, על התעודה הזאת, על EIS, תעודת סל, שעוקבת אחר החברות הישראליות, כמה ימים לפני המתקפה, כשבעצם מישהו ניסה להרוויח על חשבון המתקפה. לקחתי ונכנסתי לקויפין, ורצתי את השורט אינטרסט, שימו לב פה למעלה, אחוז שורט אינטרסט.
יש לתעודה הזו כל מיני ספייקים. 30 לאוקטובר 2020 הוא ספייק, 6 למרץ הוא ספייק, יש פה איזו קנייה חריגה בשני ליוני, יכול להיות שהוא תקלה בכלל, לא קשור לשום דבר, אתם רואים, הוא לא, הוא קיצוני מאוד, ו-25 לספטמבר, או בשבוע של ה-25 לספטמבר. חשוב לציין דבר מאוד מרכזי בנושא השורטים. ולכן אם אתם שומעים איזה תיאוריות קונספירציה, תדעו שזה לא קשור. שורטים בהגדרה מדווחים בדילי של שבועיים. למה ככה? זה החוק ארכאי, הולכים כנראה משנה הבאה לצמצם את זה לשבוע, אבל זה הדילי. דילי קיים, מובנה, אנחנו מכירים את זה מחברות שאנחנו מסתכלים עליהן עם אחוז שורט גבוה, ותמיד אני אומר, תזכרו שיש שבועיים דילי. כי ככה זה. זאת אומרת שגם אם כל הסיפור שאתם הולכים לשמוע עכשיו נכון, וזה באמת החמאס, ואני לא יודע להגיד, אתם תשמעו את זה גם בשיחה בהמשך, אנחנו לא יודעים עד הסוף להגיד אם כן או לא, אבל זה קריטי לדעת כמובן. לא היה ניתן לדעת בזמן אמת, כי אין דרך לדעת בזמן אמת, לפחות למעט אם פורצים לכל המחשבים בעולם או משהו כזה. בסדר, אין דרך לדעת בזמן אמת. אוקיי, נחזור לפה. זאת אומרת שיש לנו כל הזמן עליות וספייקים. הם מדברים את זה גם במאמר שלהם, הם מסתכלים גם במאמר שלהם, אתם תראו את זה בשיחה. עכשיו, לצד הספייקים האלה, יש רווחים. לצד הספייקים האלה יש גם הפסדים. אני אתן לכם דוגמה. במהלך יולי 2022 הייתה עלייה בשורט אינטרסט, והתעודה צהל עלתה, זאת אומרת שהשורטיסטים אכלו אותה. יותר מזה, פה בכלל אחוז השורט יורד בתחילת השנה, כשבכלל התעודה יורדת. תזכרו, שורט מרוויח כשהתעודה יורדת. זאת אומרת, אחוז השורט אמור לגדול ככל שהתעודה יורדת, ואז הם מתחילים לשחרר את השורטים. ולכן, יש פה משהו מוזר. עכשיו, אין ספק שיש או שהיה שורטים, הנה אתם יכולים לראות את הגידול בכמות, היה שורטים שגדלו בכמות בספטמבר. אבל פה אתם רואים מינואר על 2022 את הפיקים, ויש פה כל מיני פיקים, שקשורים לאירועים. ופה אנחנו מגיעים לדילמה המרכזית שלי יש עם כל העניין הזה. קודם כל נתחיל בזה שעובדתית היה גידול בתאריכים מסוימים. היה גידול בינואר, היה גידול באפריל או מרץ-אפריל, שוב יש תמיד דילי, אז קשה מאוד לדעת את התאריך המדויק, והיה גידול נוסף בספטמבר. יש ידיעות, ואני לא עובד במודיעין, אז אני לא יודע להגיד אם הידיעות האלה מדויקות, לא מדויקות, או נכונות, לא נכונות, בוא נצא מכאן תחת שהן נכונות, או לא נכונות, תבחרו איך שאתם רוצים, שגם באפריל היה תכנון לבצע איזשהו, לבצע את הטבח, ובעצם הוא התעכב. אבל אנחנו יודעים על שלושה תאריכים מרכזיים שהיה גידול בשורט על תעודת הסל הישראלית. תחילת השנה, אפריל וספטמבר. ספטמבר אנחנו יודעים מה קרה באוקטובר. סוף ספטמבר אנחנו יודעים מה קרה באוקטובר. זה אנחנו יודעים. אבל מה שאנחנו לא יודעים להגיד זה האם זה בסך הכל מקריות. ואני אסביר למה. אתם תראו עוד מעט את השיחה ותשמעו ממי שכתב את המאמר. כי בעצם לצד מה שקרה, ויכול להיות שבאפריל גם הם תכננו והם ביטלו ולכן מישהו פתח את השורט, תעודת הסל היא תעודת סל הספציפית הזאת עם ליקווידיטי מאוד נמוך, עם כמות מסחר מאוד נמוך. זאת אומרת גם שורט עליה לא עושה איזה כמות אדירה, לא בטוח שיש בכלל כל כך הרבה כמות מניות להלוות, זאת אומרת, עשו כמה מיליונים, אבל אם עושים כזאת פעולה דרמטית, עושים בדרך כלל על הרבה הרבה כסף. זה לא אומר שלא עשו, רק שימו את זה ככה בצד. לצד זה, תזכרו שבשלושת התאריכים שהיו ספייקים, היו אירועים פנים ישראליים, אירועים דומסטיים, שגרמו לתעודה, ל-EIS, לתעודת הסל, לרדת ללא כל קשר. זה ינואר, תסתכלו. מינואר, שימו לב, פה תעודת הסל יורדת ויורדת ויורדת. מגמה יורדת, זאת אומרת, שורטיסט רגיל היה בלי קשר עושה פה שורטים. אוקיי? ללא שום קשר, מתקפה, כן, לא, לא חושב שיש קשר, לא יודע אם יש, לא חושב, לא יודע אם יש קשר. תוסיפו לזה בעצם
את המורכבות שהייתה קיימת בשנה האחרונה בישראל, מורכבות אמיתית ותסלחו לי אתם יודעים מה? זה לא משנה אם אני אקרא לזה הפיכה או מהפכה, בסדר? תחילת השנה יש לנו את אירועי השקת קמפיין השינוי. במרץ, אפריל, סוף מרץ, תבחרו באיזה שבוע אתם רוצים. גלנט, כן מתפטר, לא מתפטר, כן מפוטר, לא מפוטר. ואנחנו מגיעים ל... יש לי פה את זה? כן, לא, זה גלנט מפוטר ולא מפוטר. ואנחנו מגיעים כמובן, לא זה, לשיא השיאים, שזה אירועי סוף ספטמבר, תחילת אוקטובר. סוף ספטמבר, תחילת אוקטובר, אירועי בגץ. נכון? בגץ הולך לדון בעילת הסבירות. כל האירועים האלה, למי שמסתכל על כלכלה ברמה המקרו-כלכלית ואירועים מרכזיים, הם אירועי שורט קלאסיים. מדינה בבלגן, אתה עושה שורט על המניות שלה, כי אתה אומר, זה מידרדר. עכשיו, זה לא משנה אם אתם בעד ההפיכה, נגד ההפיכה, בעד המהפכה, נגד המהפכה. זה ממש לא משנה. זה אירועים, אני אגיד זה בצורה בוטה, זה אירועים שראויים לשורט. לא עשיתי שורט, אני לא בשורט, אבל אתם יודעים, זה אירועים שראויים לשורט. מדינה שהיא בתהפוכות, בהפגנות, זה אירועים שראויים לשורט. ולכן, כל השיחה שאתם תראו כרגע, היא מאוד נכונה ברמה העקרונית, שאם חס וחלילה מישהו ידע מראש, והיה דרך להטריע ולא התריע, הסבבה. אין דרך להטריע, אין דרך לדעת מראש. אם מישהו ידע כי הוא קיבל טקסט מסינואר שתוקפים, אנחנו לא יודעים להגיד. אין שום אמצעי בקרה לעשות את זה. ולכן, הדיון על זה הוא דיון מאוד מעניין, רק שהוא דורש שינוי חקיקתי אדיר בעולם, סביב האם בכלל מצמצמים את הזמן לשורט או לא. אז טריידינג און טרור, האם באמת אנשים עשו כסף על הטרור או לא, עובדתית, מי שהיה בשורט עשה שם כסף, לא עשו מיליונים, כאילו לא עשו מאות מיליונים, עשו כמה מיליונים בודדים, לפחות לפי החישוב. אני לא בטוח שהכלי, בוא נגיד זה ככה, אם היו יודעים, לדעתי לפחות, יש כלים הרבה יותר טובים, שיכולים בסיכון נמוך יותר להביא תשואה גבוהה יותר, סלחו לי על הדרך שאני מדבר על זה, כן, זה מגעיל אותי לדבר על זה ככה, אבל אני לא בטוח שהם עשו את הפעולה הכי נכונה לעשות אם הם כבר ידעו מראש, אבל אין ספק שהמחקר מציב בעיה, כי בעצם, משפטית, זה לא עונה לשום קריטריון, ואז קשה מאוד לחקור אם באמת עשו את זה או לא. מה שכן אני יודע להגיד, אין היום דרך לדעת את זה בזמן אמת, אין פה איזה כשל מודיעיני כזה או אחר, כי אין דרך לדעת את זה בזמן אמת, ועל כל טיעון חמאס-חמאס אפשר להביא טיעון הפיכה משפטית, והתאריכים מסתדרים היטב, אז מפה קחו את זה לאן שאתם רוצים. האם חמאס הרוויח על חשבון פעולת הטרור? שיחה שלי עם ג'וש מיץ, ככה זה נשמע. ג'ושוע מיץ, אחד משני המפרסמים של הכתבה, הנה אתם רואים אותו פה, רוברט ג'יי ג'קסון וג'ושוע מיץ, אני מיד אצרף אותו לסטרים שלנו, ללייב שלנו, אני רק מזכיר לכולם שכל מה שתראו כמובן דעתנו בלבד, הוא לא המלצה לפעולה, הוא לא אישום, הוא לא כתב אישום, הוא לא שום דבר, הוא העבודה של ג'ושוע, ואפילו, תאמינו, לא רגע, אני אוסיף אותו, אפילו גיליתי שאני לא צריך לעבור מעברית לאנגלית, ג'ושוע יודע עברית, אז ג'ושוע, ברוך הבא לערוץ של מיכה סטוקס. תודה רבה, אפשר לקרוא לי ג'וש כבר, אם כבר. ג'וש, סבבה, אז ג'וש, עדיף, יש לנו כמעט 270 אנשים שצופים בך עכשיו, מרביתם מישראל ומרביתם צמאים, עצבניים, כועסים, אני כבר לא יודע איך להגדיר את זה, למול העבודה, אני קראתי את כל ה-66 עמודים, עברתי גם על המניות, אבל אתה יודע, זה עבודה שלכם, אז קודם כל שמעתי שגם הגיע לשותף שלך מזל טוב, אז גם זה, אז בוא תספר רגע, מה הביא אתכם לכתוב את זה, לחקור את זה, ומה גיליתם, כאילו תשתף את הצופים שלנו, זה יהיה מצוין. יופי, אז תודה רבה שהזמנת אותי. בגדול אנחנו, אני כבר שנים כותב בתחום של מה שמכונה פה activist short selling, שזה בעצם כל הרעיון הזה של לפתוח בפוזיציית שורט לפני איזה שהן חדשות רעות,
שאתה הולך לבשר לעולם. בדרך כלל זה מדובר באיזשהו דוח, איזושהי הצהרה, איזושהי, כל מיני אמירות כאלה נגד חברה אחת, חברה ספציפית. נכון. אבל אנחנו גם יודעים לזה שיש יותר ויותר גם מסחר ברמת המקרו. אנחנו גם רואים את זה במחקר, למשל, בכל מה שקשור למפגשים וישיבות של ה-Federal Reserve, ויש יותר ויותר מחקר שמתעסק בשאלה אם אני יודע שיש איזשהו אירוע שישפיע על מניה אחת, האם אני יכול לסחור במניה אחרת שיש לה קורלציה לאותה מניה, שהיא קשורה לאותה מניה. אז מאחר ובעצם מצאנו שזה קיים בכל מיני מקומות שונים בשוק, ואני נכנסתי לכל היבטים המשפטיים של אותה תופעה, חשבנו שנכון יהיה שנבדוק את זה גם בהקשר של השביעי באוקטובר, וכאשר הסתכלתי על נפח המסחר והגודל של פוזיציות שורט שנפתחו על EIS, שזה תעודת הסל הישראלית שנסחרת פה בניו יורק, כמעט נפלתי מהכיסא. כי למעשה מדובר במניה שיש לה בצורה יומיומית משהו כמו 2,000 מכירות שורט בערך. נכון. וביום אחד, בשני באוקטובר, מכרו מעל 227,000 עסקאות שור. בעצם מדובר בפוזיציה בשתי עסקאות, שתי מכירות כאילו, אז כך שקוראים להסיק שמדובר סביר להניח בסוחר אחד, או אני אכנס לזה בהמשך, גוף, לפחות גוף אחד שבעצם ביצע את המכירה, ויש גם כל מיני אינדיקציות נוספות, למשל בשוק ההלוואת מניות, שלא מדובר באיזושהי פעולה חולפת של יום אחד שאין לזה שום השפעה, אז בעצם, בהמשך, אלא למעשה כנראה מה שנראה כמו פתיחת פוזיציה, לפחות חלקית פתיחת פוזיציית שורט, אולי גם מכירת פוזיציית לונג, אפשר גם להיכנס לזה, אנחנו מדברים על זה במאמר. מאחר מדובר סך הכל, ופה אני כבר צופה ביקורת מסוימת, אז אני כבר אכנס לזה, אני מתייחס לא, לזה. לא, חכה, רגע, אל תיכנס לביקורת, חכה, okay. בוא. סבבה, רגע, רגע. אתן לך להוביל. אז אני אתן לך, כיוון שלא יצא לנו לדבר, אנשים לפעמים מופתעים שאורחים עולים ואנחנו לא מתדרכים אותם לפני, לא יצא לנו לדבר לפני. אז הערוץ שלנו מכיר כל נושא שורט ולונג, זה ערוץ של שוק ההון, מכירים אותו, ותעודת הסל EIS, הנה היא מופיעה עכשיו על המסך, אני לא בטוח שאתה מצליח לראות אותה, אבל הצופים מצליחים לראות אותה, בעצם החל מהפיק שלה שהיה באזור ינואר 2022, היא במגמת ירידה, כששביעי באוקטובר היה באמת צלילה מאוד משמעותית, בעקבות הטבח הנורא שקרה, וזה אנחנו מכירים. מה שאתם בעצם בעבודה שלכם, ודרך אגב, לכל הצופים שרוצים, העבודה זמינה לכולם, זאת אומרת, אתם יכולים לקרוא אותה גם כן, אני מראה אותה על המסך עכשיו, עם מכילת הגרפים ואת כל הנתונים שג'וש מציין כרגע, בעצם היא באה ואומרת שהיה גידול, רגע, אני אמצא את הגרף שלך, הנה, היה גידול מאוד משמעותי לפני המתקפה והחיבור, בין האירועים מעלה חשד שמישהו ידע על זה מראש. אני בכוונה משתמש במעלה חשד ולא בוודאות, כי אלה, אני לא חושב שגם, אני לא זוכר שכתבתם בוודאות שאתם יודעים מי קנה. אתם לא יודעים. לא, אנחנו בוודאות יודעים, אנחנו לא יודעים. אנחנו פתוחים בזה שאנחנו לא יודעים מי קנה ומי מחר. אין לנו שום גישה לסביות. יפה. ועוד דבר שצריך להגיד לכל מי ששואל, רגע, איך זה יתפרסם רק עכשיו וכולי, לוקח שורטים מוצגים בעצם בצורה גלויה שבועיים אחרי שהם קורים בכל מקרה. זאת אומרת, כך או כך לא יכולתם לראות את זה עד שבועיים אחרי, וגם אז זה לוקח זמן עד שכל הנתונים זה. כן, וגם התייעצתי עם כל מיני מומחים, כאילו אנשים שכותבים בתחום, ועלינו על רוב הנקודות, תכף ניכנס לזה, אבל כל מיני הערות של אנשים, אנחנו ניסינו גם ליישם אותם לפני שהעלינו את זה לאינטרנט. יפה. אז בוא נתחיל קודם כל שאם מישהו עשה את זה, צריך להישפט במלוא, כאילו צריך, הוא מבחינתי חמאסניק בדיוק כמו החמאסניקים, אין הבדל. אם מישהו ידע מראש ולא מנע את זה, לא התריע, אין פה בכלל ספק, זה כאילו מטורף לחלוטין. כאילו אין פה זה. אבל פה אנחנו מתחילים לגעת בנקודות המורכבות, והתחלת להגיד לכל האנשים שמסתכלים. התעודת הסל הזאת בעצם בשנה, שנה וחצי האחרונות, עוברת לא מעט ספייקים, של שורטים. אתם גם מתייחסים לזה בעבודה. נכון.
למרות שבמהלך השנה האחרונה, אנחנו גם, אתה יודע, בתור חוקר, מה שאתה אומר, אתה מתחיל, אתה אומר, אוקיי, אני מצאתי משהו, בוא נחשוב על כל מה שיגידו נגד מה שאני מצאתי, ואתה עובר כזה כמו שורה, אוקיי, בוא נבדוק את ההיפותזה הזאת, ואת ההיפותזה הזאת, ואגב, רק שכל הצופים יבינו, מדובר למעשה בכל מקרה בעבודה מאוד מאוד חדשה, כך שאם יש עוד הערות או עוד ביקורות, אנחנו נשמח לקבל אותן, כי אנחנו חושבים שככה בעצם נשפר את המאמר. אז זה מאוד חשוב להדגיש, אנחנו לא באים ואומרים, הנה, זה העבודה ככה שאין מה לשנות ואין מה לגעת, לא, הפוך. אנחנו כל הזמן משלבים ומעדכנים, ואפילו היום בבוקר פרסמנו תיקון, תכף אני אתייחס לזה לגבי הנפח שבשוק הישראלי, תיקון טעות מאוד מאוד מטומטמת שכבר תיקנו, שאנחנו לא חושבים משנה בכלל את המסקנות שלנו, אבל אנחנו מתקנים את זה. וכל הזמן אנחנו בתהליכים של לתקן ולשלב הערות. עכשיו, אחד הביקורות שתעשוי לנו, כמו שאמרת עכשיו, אמרת, וואלה, יש כל מיני ספייקים כאלה, יש תנתיות, עולה יורד, עולה יורד. אז רצינו קצת לתת פה איזושהי הערכה, כמה שונה, כמה מיוחד, מה שראינו בשני באוקטובר, כמו שאנחנו רואים את זה בשני באוקטובר, זה גם מתבצע במהלך כמה ימים, תכף אני גם יכול להיכנס לזה, אבל בוא נגיד בין השני לרביעי בערך של אוקטובר, האם מה שאנחנו בעצם רואים שם הוא דומה, לאותה תנודתיות שהייתה במהלך כל השנה שחלפה. אז אנחנו מסתכלים קודם כל על שישה שבועות, מה היה ממש לפני, בימים נכון. שממש קטנו את זה, ואז אנחנו גם מסתכלים אחורה, ואנחנו לא רק מסתכלים על שנה, וגם אחרי זה אנחנו גם מרחיבים ומסתכלים מאז 2009, שזה התאריך הראשון שנדמה לי שבכלל תעודת סל נסחרה, או לפחות שיש לנו נתוני שור. כן. ואנחנו מוצאים שזה מאוד מאוד חריג, זה חריג בכמה וכמה מובנים. קודם כל, וכמו שאמרתי, אם מדובר למשל ב-2,000 עסקות שורט ביום, אז פה זה פי 100, ולא היה, לא, למרות שהיו כל מיני קפיצות במהלך השנה שעברה, לא הגיעו לרמה כזאת, אלא מתי, אלא בפסח שעבר, יומיים לפני ליל הסדר, ואנחנו גם מראים שזה כמעט אותו מספר, זה לא בדיוק, אבל זה כמעט, גם כן סביב 220 ומשהו, אז אנחנו חושבים שהעיתוי שם מאוד מעניין, ואנחנו גם מעלים את הנקודה שדיברו עליה לא מעט בתקשורת, על הרעיון שחמאס אולי מתכנן לבצע את המתקפה לפני פסח, וכן, בעצם תקנן שזה יצא בליל הסדר, אלא שהייתה איזושהי התערבות כנראה איראנית או מה שזה לא יהיה ברגע האחרון, אני לא מכיר באמת מה קרה שם, אבל אנחנו חושבים שזה מעניין, חושבים שזה מעניין. שוב, אנחנו מראים את זה באמת השאלות השאלה, כמה זה שכיח, כמה שכיח זה עשוי להיות, how common, כאילו, אתה יודע, אתה שואל אם זה נפוץ, טוב, זה לא כל כך נפוץ, על זה אני חושב גם אין הרבה מחלוקת. גם כשאתה מסתכל 13-14 שנים אחורה, מדובר מעל 99.5 אחוזון, זאת אומרת 5 אחוזון, זאת אומרת אנחנו בקצה העליון ממש, אתה חושב על כל מה שהיה במהלך התקופה הזאת, מגפת הקורונה, כל המבצעים השונים, אפשר לדבר על הרפורמה המשפטית, שהיא גם הייתה איזשהו אירוע מאוד מאוד קשה לשוק הישראלי במהלך השנה שעברה, נכון. האחרונה, אנחנו לא רואים סדר גודל כזה. מה אנחנו מסיקים מזה? מדובר במשהו ממש לא מקרי. אנחנו לא יכולים okay. להגיד מי עשה את זה, מי ביצע את זה, כמה כסף באמת הם עשו. אנחנו יכולים להגיד שעל העסקה הזאת, כנראה, על העסקה הזאת לבד, כנראה מישהו הרוויח כמה מיליונים, אבל, מיליוני דולרים. אבל, אבל, אבל אנחנו חושבים שבמובן מסוים זה רק קצה הקרחון. אנחנו בעצם באים ואומרים, יש פה איזושהי כוונה, איזושהי טקטיקה, איזושהי אסטרטגיה, והטקטיקה והכוונה הזאת צריכה להיות פה, תמרור הזרה, צריך להיות פה איזשהו איתות, איזשהו איתות שקורה פה משהו וצריך להתייחס, צריך להבין, צריך להתעמק בזה. אז אין ספק שהנתונים הם נתונים מדהימים. אני יכול להגיד לך שאני מהבוקר, מהרגע שקראתי את זה, גם אני גר בחוף המזרחי, אז השעון שלי הוא כמו שלך. מרגע שקראתי את זה, התחלתי לחקור את הנתונים, ורגע אני אגיד גם לצופים, קשה מאוד להגיע למספר מדויק אחד לאחד, כי אפשר לעלות כמה אתרים שונים, ולראות נתונים קצת שונים. זאת אומרת, אין ספק שיש עלייה בשורטים, אין ספק
שהעלייה קורית, הקיצוניות שבה, או החריגות שבה פה, אני חושב שאנחנו, שזה מורכב, זה יותר מורכב מסתם להריץ מחיר פתיחה, מחיר סגירה, ולהגיד, ככה זה נפתח וככה זה נסגר. אני יכול להגיד שאני ניסיתי מהבוקר, בכל מיני אתרים שונים שאני יכול להראות לך, חלקם באמת מראים ספייק, כולם נוצאים נתונים מפינרה כמו שצריך, זאת אומרת, כולם אמורים תיאורטית להציג את אותם נתונים, כל אחד מציג נתונים אחרים, על שורט אינטרסט וכו'. אבל הפושבק הכי גדול, שאני רואה ומקבל, כי העליתי את זה גם בטוויטר שלי, להתלבטות סביב זה, האם זה באמת, סליחה, זה קרה בוודאות. מי הגורם מאחורי, זה ההתלבטות, היא השאלה. כי האם זה קרה, זה קרה. מישהו הרוויח על הנפילה. אין לנו ויכוח. אבל מישהו גם הרוויח לאורך הדרך. זאת אומרת, אם אני מעלה, לפחות בנתונים שאני הצלחתי להוציא, את האחוזי השורט, אני לא יודע אם אתה מצליח לראות את המסך שלי, אבל אם כן, יש כל הזמן, לא רואה, אוקיי. אז יש עליות וירידות לאורך כל השנה האחרונה, בעצם מינואר 2022, יש ירידה של התעודת צהל הזאת, עם מטבע הדברים, אנחנו יודעים מה קורה, מה קרה בישראל לפני. זאת אומרת שתיאורטית, השורטיסטים הרוויחו בכל מקרה מירידה תעודת הסל על ישראל, ללא קשר לשום מתקפה. וכשלוקחים את תאריכי הספייק, שהם ינואר, אפריל ואוקטובר, ואומרים, נגיד, אנחנו עושים את השיחה הזאת בשישי לאוקטובר, לא בשביעי, ינואר היה הכרזה על ה... עכשיו אני אעצבן 50% מהצופים, על ההפיכה המשפטית, מהפכה המשפטית, תקראו לזה איך שאתם רוצים, אפריל גלנט התפטר, פחות או יותר, ואוקטובר, יש לי כתבה מוויינט, סוף ספטמבר, מה התאריך שלה? באמצע ספטמבר אפילו, שהכל נכנס לבגץ, ובגץ צריך להוציא את ההחלטה שלו על עילת הסבירות. זאת אומרת שהיו אירועים מקרו-כלכליים, כמו שאתה מנתח, ששורטיסטים היו יכולים לעשות שורט בלי קשר, ללא קשר לטווח. ופה אנחנו מגיעים כאילו להאם יש בכלל דרך לחבר את זה לגורמים עוינים. כן, אז בואו אני, אז קודם כל תודה על ההערות. אני חושב שבאופן כללי קשה לקבל ביקורת מהותית, מאחר ומדובר בסוגיה כל כך טעונה, ולאור התגובה בתקשורת או בכלל אצל הציבור, אתה יודע, בקרב הציבור הישראלי, אני חושב היום התגובה הייתה מאוד מאוד חזקה, ואני מבין את זה, אבל לפעמים, אתה יודע, קשה להיכנס לכל הדקויות וכל הנואנסים, אבל אני שמח שאתה עושה את זה, ואני אשמח להיכנס איתך לכל הפינות. אז אני אגיב פשוט לנקודות שציינת עכשיו. קודם כל, אין ספק שיש מגמה כזו. גם אנחנו, אני כן רוצה להתייחס לנקודה על הדאטה, רק לשנייה. אתה אמרת קודם שה-short interest בעצם מתפרסם פעמיים בחודש, וזה נכון, אבל אנחנו משתמשים בנתונים קצת אחרים, נתונים משווקי הלוואת המניות, ושם בעצם אתה רואה שכל יום זה מתעדכן, ואנחנו גם מסבירים במאמר שברמה היומיומית אנחנו בעצם רואים את העלייה הזאת, נכון. רואים את השורט ווליום, שמה שתיארתי, הפי 100, זה לא שורט אינטרסט, זה שורט ווליום, אם כבר אנחנו נכנסים לרמה הזאת, אז בואו ניכנס, אז בעצם מדובר בכמות המניות שנמכרו בשורט, ואנחנו גם, קודם כל בוחנים את השאלה, האם מדובר פשוט בעסקה סימטרית, כאילו מישהו מכר 100,000 בשורט, ואז קנה 100,000, אוקיי, מה זה מעניין? זה מעניין. אז בעצם הסתכלנו גם על מה שנקרא שורט ריישיו, שזה סך הכל, זה כמות המניות שנמכרו בשורט ביחס לסך הכל המסחר. כן. ואנחנו רואים שזה כמעט 100%. זאת אומרת, זה לא שזה 50% כמו שהיית מצפה, אם מדובר בעסקה חולפת, שמישהו סתם נכנס לשורט ואחר כך עשה לזה קאבר ובעצם קנה. נכון. זה כמה דקויות שם ברמה של נתונים, וזה קצת, זה שונה. לגבי השורט אינטרסט היומי, שאנחנו בוחנים את שוק הלוואת המניות, גם שם אנחנו רואים עלייה, אבל לא עלייה קיצונית. ופה אנחנו גם מסבירים שייתכן מאוד שמדובר במכירת שורט, שהייתה לאפשר איזושהי מכירת לונג בימים שאחרי. ואנחנו גם נראים כמה סיבות למה זה יכול להיות. אז יש פה כל מיני דקויות שאפשר להיכנס אליהם. עכשיו, לגבי הנקודה הכללית יותר, אין ספק ששורטיסטים או בכלל אנשים שמחרו, אם מחרת בינואר
2023, עשית טוב, כן? אם שמרת את הכסף שלך במזומן, בוא נגיד, עשית טוב, עשית יותר טוב ממי שניסה להשקיע בשוק ההון. ולכן אני חושב שבגלל זה, קצת, אני מסכים שקצת קשה לחשב רווח והפסד בצורה מדויקת. אני רוצה אבל לתת לך סיבה למה אני לא השתכנעתי מההסבר של בגץ. זה אחד הדברים הראשונים שחשבנו עליהם, ושוב פה אני פותח את זה גם למישהו חושב אחרת, אני אשמח לשמוע. חשבנו שם מעניין שיש גם שווקי אופציות על החברות הדואליות, ושם הסתכלנו על אופציות שיש להם תוקף עד ה-13 באוקטובר. נכון. כי שם בעצם מדובר בסוג של הימור שמאוד קשה לחבר. קודם כל אתה לא יודע מתי בדיוק בגץ יוציא החלטה, אבל רוב הערכות לא היו בשבוע אחרי שמחת תורה. נכון. ככה אמרו לנו בגדול. נכון. אולי אנחנו טועים שם, אבל ככה. אבל מדובר למעשה בהימורים שהם רווחיים אך ורק אם יש נפילה במניה בשבוע הספציפי הזה, נכון. בוא נגיד, יותר רווחי, כמו שאתה יותר קרוב לסוף תקופה, אז גם אם אתה מסתכל למשל על מי שקנה את האופציות האלה בתחילת ספטמבר או אמצע ספטמבר, הוא מהמר על תאריך מאוד מדויק, ולכן הוא גם מרוויח הכי הרבה אם יש נפילה בתקופה הספציפית הזו שאנחנו מדברים עליה. עכשיו, ממצא כזה, שוב, אני לא אומר, אם זה כל מה שהיה לנו, אז אני מסכים, זה לא היה מספיק משכנע. כל אחד מהנקודות האלה בנפרד לא מספיק משכנעות. ומי שבא ומבקר חלק מהפרויקט, ואומר, את החלק הזה יש לי בעיה איתו, צריך להתמודד עם שאר הפרויקט. עכשיו, אם אתה חושב שכל הפרויקט הוא שגוי, אז אני רוצה לדעת, ואני רוצה לדעת למה, אבל בעצם כל אחד מהבדיקות האמפיריות שלנו בעצם כל אחד נועד לבחון איזושהי התנגדות אחרת, איזושהי ביקורת אחרת. נכון. ואולי יש יותר מה, בוא, יש עוד הרבה מה שאפשר לעשות. ואני בא בגישה של בוא נשמע אם יש עוד רעיונות, אם יש עוד דברים שאפשר לבדוק. מה שכן, אני לא חושב שאפשר להגיד, טוב, לא קרה פה כלום. כאילו, זה לא מעניין לא. בכלל. מסכים, מסכים ב-100%, על זה הסכמנו על ההתחלה. אני בכוונה מעלה את, את ההתנגדויות, את הפושבקים שאני קורא, רק אני העליתי עכשיו על המסך, למי שלא מכיר, מה מרכיב את תעודת EIS, למי שלא מכיר, אז צ'קפוינט היא החברה עם האחוז החזקה הגדול ביותר, כמעט 8%, אחרי זה נייס, כמעט 7%, אחרי זה לאומי, 6.6%, אתם יכולים לראות פה בטבלה מלמטה, טבע, סייברארק, דיסקונט וכו' וכו'. נתון מעניין שאני יודע שבחנתם, אבל אצלי אני ראיתי לפחות בנתונים דברים שונים, ואני גם יכול לשתף אותם, הלכתי על עשיתי פרטו, הלכתי מהגדול לנמוך, והסתכלתי על השורט אינטרסט של החברות הגדולות, לאורך זמן. אמרתי, בוא נראה מה קרה. אז קודם כל, עכשיו על המסך, הצופים רואים באמת את הפיק הזה, את הספייק הזה, שקורה במאי או באפריל, ואחרי זה כמובן את העלייה הנוספת שקורית באזור סוף ספטמבר. אבל כשנכנסים לאותה בדיקה, ונגיד מסתכלים על צ'קפוינט, CHKP, אין איזה עלייה גדולה באחוז השורט דווקא באוקטובר. זאת אומרת, העלייה של צ'קפוינט מתחילה חד משמעית, יש לה עלייה, אבל היא מתחילה בספטמבר. זאת אומרת, איפשהו 123 לספטמבר יש לה עלייה, שממש רואים את העלייה, כשהיא נופלת, השורט אינטרס שלה נופל מיד אחרי, בוא נאמר סביב תחילת נובמבר, משהו כזה. נייס, כנל וכו'. זאת אומרת, אפשר לראות תכונה, אבל דווקא במניות הספציפיות הגדולות יותר, לא ראיתי את התכונה, זאת אומרת, בטוח שקרה משהו, אני מנסה לחשוב, אם אני הייתי הם, כאילו, למה לעצר ב-EIS שהיא תעודת סל עם נפח, עם ווליום קטן וזה, כאילו, הם עשו כמה מיליונים, מי שעשה את זה עשה כמה מיליונים, אבל יכול להיות שיכל לעשות הרבה הרבה יותר, כאילו, על זה לא מצאתי עדיין, לא במה שכתבתם אם אני לא טועה, ולא בכלל, זאת אומרת, החלטת שיש אירוע, אתה יודע עליו לפני, זה הכלי הכי טוב שבחרת לעשות? כאילו, אתה מבין את השאלה? אני לא שומע אותך. לא שומע אותך. משהו בווליום נעלם. נו. שומע? או, כן. כן, כן, כן. אז קודם כל אני מסכים איתך, שאם אתה מחפש לראות שכל חברה ישראלית
עברה את העלייה הזאת, פשוט אנחנו גם מדברים על זה נכון. במאמר, אנחנו אומרים שאתה מסתכל על החברות הדואליות במיוחד, אז יש כמה, אתה לא רואה את זה כל כך, on average, זאת אומרת, ממוצע, אתה רואה, יש מן הסתם, תמיד אתה יכול למצוא דוגמה, אבל, אבל, אבל אנחנו רואים גם כמה הסברים, אבל, אבל אני רוצה להסכים איתך, אני חושב שמי שנכנס, נכנס בצורה מסוימת, יש לי היפותזה, שלדעתי גם עולמת את הנתונים, אבל עוד לא הספקנו לבדוק את זה עד הסוף. ההיפותזה שלי, וזה גם מה שחלק מהאנשים אמרו לנו, כשהראינו לנו את העבודה, שאת רוב הכסף אתה עושה דווקא לא במניות האקוויטי. למה? כי יש לך חדשות שהן אידיוסינקרטיות, שהן ספציפיות לכל חברה וחברה, ואתה לא בהכרח יודע מה יקרה, משהו יכול לקרות לצ'ק פוינט בתקופה הזאת, נכון. ואתה לא עושה את החשיפה הזאת. לצ'ק פוינט, ואתה גם לא רוצה לגדר את החשיפה הזאת, שימו לב, זה חשוב, דרך לקנות למשל את השוק הישראלי, כי אתה דווקא רוצה את החשיפה למקרו, ולא את החשיפה למניה הספציפית. עכשיו, לגבי השאלה, איך היית עושה את הכי הרבה כסף במצב כזה, שאתה לא רוצה להיחשף לחדשות של כל חברה וחברה, אז אתה הולך או לשוק המתח, או לשוק של האג"חים, כשיש בעצם הרבה רגישות למטבע חוץ, ועוד לא התחלנו שוק הפרק הזה, גם אנחנו מחכים, ויש פה גם סיפור שלהם, מאוד קשה להשיג נתונים, לי לפחות היה קצת קשה להשיג נתונים מהבורסה, כאילו, אתה שולח מייל, לוקח קצת זמן להגיב, אתה יודע, אני גם אשם בזה, אחרי שהם התעכבו, אני גם התעכבתי, ואז לא משנה, אז אמר לי, אוקיי, זה ייקח קצת זמן באמת לפענח את זה, אבל, אבל, אבל אין לנו את כל הנתוני תמחור על כל הניירות ערך שבעצם נסחרים מעבר למניות של חברות. אז הייתי בשיחה בוקר עם אחד בישראל שאמר, נשמע, ג'וש, אג"ח זה לא מניה. אוקיי, בסדר, אג"ח זה לא מניה, אבל אג"ח זה גם דרך לעשות כסף. ברור. במיוחד בישראל, ואז אתה מקבל תקוות כי אתה מבין שבעצם אנשים באים עם קונספציה, אומרים כל הזמן על קונספציות, אז יש פה קונספציה מסוימת, ושם לדעתי צריך להתעמק, ומה שראינו גם הרמה של ה-short interest בתל אביב, שאנחנו ראינו שהעליות יותר ממוקדות דווקא בניירות ערך האלה, זאת אומרת, באג"חים וכל מיני, אז שוב, אני עוד לא נכנסנו לזה, כי זה כבר מאמר ארוך, ואנחנו מספיק רצינו להתמקד בחוסר מקריות, במיוחד באיזשהו מקום רצינו לבסס ש-EIS זה לא מקרי, אבל אם אתה כבר בא ושואל מה כל הדרכים שאפשר לעשות כסף, אני רק אוסיף משהו אחד, אנחנו גם מדברים כרגע על כל מה שניתן לראות בנתוני מסחר שגלויים לציבור, אבל יש למעשה כל מיני דרכים אחרות לסחור. אני כבר מעל 4 שנים יעץ למחלקת המשפטים פה בארצות הברית, DOJ, בחקירות בנושא תרמית ומניפולציה בניירות ערך. ואני יכול להגיד מניסיון, שמה שאתה רואה בנתונים שקוראים לציבור, יכול להיות קצה הקרחון, בדרך כלל הוא עשירית ממה שהצד השני באמת עושה. נכון. יש כל מיני דריביטיבס וסוואפים ואופציות שלא... יש כל כך הרבה דרכים שברגע שיש לך אסטרטגיית מסחר מסוימת שאתה יכול להעביר. כך שאנחנו הרגשנו שמה שחשוב במאמר הזה זה לבסס שזה לא מקרי, לבסס שקרה פה משהו מיוחד. כמה מיוחד זה אפשר להיכנס לזה, אבל שקרה פה משהו עם תזמון מאוד מסוים, מתוי מאוד מסוים, ואז כבר משם אפשר כבר להיכנס לשאלות על איפה עשו את הרווח, כמה רווח עשו, ואם אנחנו כבר מתווכחים על האם זה 50 מיליון שקל או 500 מיליון שקל, אני חושב שזה קצת beside the point. זה לא שזה לא חשוב, זה חשוב, אנחנו צריכים להיכנס לזה. אבל בכל מקרה, אם הערוץ הזה, ואנחנו בתור משפטנים ואנשים שאכפת לנו מהצד הרגולטורי, אם הערוץ הזה קיים, ואנשים מוכנים אפילו לסכן כסף קטן, מה הם יעשו בפעם הבאה, ולמה הרגולטורים לא עולים על זה? למה להם צריכים לכתוב את המאמר הזה? הרי אותם נתונים נמצאים שם לכולם. נכון. אז אנחנו יותר מתמתים ברמה העקרונית הזאת, אם כי אנחנו נשמח להמשיך ולהתעמק ולנסות לחדד את הערכת הרווחים והפסדים. ברור. אז קודם כל עשיתם עבודה מדהימה, מאוד מעמיקה. יש לי שאלה אחרונה, ואחרי זה ניתן לך כמובן הזדמנות להוסיף עוד דברים אם אתה רוצה. מה ישנה את הכותרת מ-Trading on Terror
טריידינג און מהפכה משפטית או הפיכה משפטית, כי לכאורה, עוד פעם, אמרתי לך, הטיימליין של הקניות, אפשר להגיד, הוא תואם לפעולות הממשלה. כאילו, אם השביל האוקטובר, הלוואי ולא היה קורה, אבל לא היה קורה, את אותו מאמר היית יכול לעלות ולהגיד, טריידינג און הפיכה משפטית. אז קודם כל אני חושב, אתה צודק לגמרי שבמובן מסוים אנחנו מסתכלים אחורה, וזה שאנחנו מסתכלים אחורה נותן לנו סוג של בייס מסוים, סוג של, זה קצת מטעה את הפרספקטיבה שיש לנו על אירועי העבר, כי אנחנו רואים את האירוע שהיה, אנחנו לא רואים את האירועים שלא היו, ואני מסכים עם הביקורת הזו. זו שאלה, זה לא ביקורת, לא, זו שאלה שאולי הכותרת תשתנה בעוד 3 חודשים, כשיעלה עוד פעם אחוז שורט, ונגלה שזה בכלל בגלל דיון בבגץ. אז קודם כל אני לא בטוח שאחד סותר את השני, אוקיי? אני כבר הגבתי לנקודה של העיתוי המדויק של אופציות, אז כך שניתן שם קצת לעשות הפרדות והבחנות. אבל אם בסופו של דבר המסקנה היא ש-EIS מהווה איזשהו עיתות, איזשהו סיגנל, איזשהו ערוץ תקשורת, איזשהו דרך שבה זורן מידע, משחקנים שאולי מוכנים לקחת, אתה יודע, סיכונים לא קטנים, או להמר אפילו רק מיליוני דולרים, ולא מיליארדי דולרים, לא משנה מה זה. בסופו של דבר יש לזה חשיבות. ואני חושב שבהקשר הזה, בוא נגיד זה ככה, אם היינו מדברים ב-5 באוקטובר על כך שמישהו פתח פוזיציית שורט ומבצע הימור גדול נגד הכלכלה הישראלית, החבר'ה ב-8200 או איפה שלא היו מגיעים למסקנה שוואלה זה רק הפיכה משפטית, למרות שהאופציות פוקע התוקף שלהן ב-13 באוקטובר, אבל בכל זאת זה הפיכה משפטית, אז לפחות התייחסנו לשאלה, לפחות העלינו את זה, לפחות זה נמצא שם במאגר המידע, וכנראה זה לא קרה, כך שאנחנו באים מהמקום הזה, יכול מאוד להיות שאנחנו נראה שיש כל מיני אירועים, שיש להם איזושהי העברת מידע, ובמובן מסוים בו זה הכוח של שוק, הרי זה המשמעות של שוק, ואנחנו לא באים בהכרח ואומרים שהדבר הזה, יש כאלה שאומרים מי שעושה את זה הוא בדיוק כמו הטרוריסט, בדיוק כמו מחבלים עצמם, אנחנו לא שם, אנחנו חושבים, חשוב להבין קודם כל, אחרי זה אפשר כבר להסיק מסקנות. תשמע, זה מדהים, אתה יודע, פה בערוץ אנחנו הרבה פעמים, אני גם העליתי אתמול בטוויטר, בכלל בהקשר של ביטקוין עוד לפני הזה, שכשביטקוין עולה, מישהו תמיד יודע. למה? כי אנחנו לפני אישור של תעודת סל, ופתאום הביטקוין עולה מ-38 ל-41. למה? מחר נגלה שהסק כנראה נפגש עם GBTC, לפגישה, או כן או לא, פגישה שלישית, וכנראה זה מתקדם. אז מישהו תמיד יודע, ומה שאתה אומר הוא מאוד חשוב, כי בעצם, ואני אשאל, למרות שלא חייב לענות, גופי המודיעין יכולים להתחיל ללמוד שוק ההון, ויכולת לקבל איתותים נוספים. יכול להיות שהם כבר עושים את זה, יכול להיות שיש את מחלקת שוק ההון במודיעין, אני לא אציין איפה, אבל יכול להיות שזה כלי לקבל עוד, כמו שאתה אומר, עוד איתות. יצאו איתך קשר דרך אגב? מגופי המודיעין? כן, לא הייתי אומר, אבל מה שאני כן אגיד שכן הייתי כבר כמה שבועות בקשר עם, אתה יודע, אנשים שעוסקים בזה מבחינת אכיפת חוקי ניירות ערך. אני חושב שמה שמעניין זה שזה לא נופל לקטגוריה, אז שני דברים שמעניינים, אחד, יש מין סקפטיות כלפי כל מה שלא נכנס למשבצת המוכרת, שזה למעשה מידע פנים, אם זה מידע פנים אנחנו יודעים להתמודד עם זה, אם זה לא מידע פנים, יש מין כזה הססנות ושם את הרף נורא גבוה, אבל לא מתעניינים בזה, אלא אם כן אתה מוכיח מעבר לכל ספק, ואפילו לא כל ספק סביר, אלא אומר כל ספק, אני עושה צחוק קצת, אבל יש מנטליות כזאת, ואני גם חושב שיש פה עניין של יכולת וכלים, ופה אני לא מאשים את הגורמים שנמצאים בבורסה הישראלית, או אצל הרשות לניירות ערך, שמנסים עם הכלים שיש להם, להסתכל על הנתונים שיש בפניהם. אצלנו בארצות הברית למשל, יש גישה לרשויות החוק, יש להם חטיפת החוק, יש להם גישה למי ביצע את העסקאות האלה, אבל לא יודעים מי עמד מאחורי לשרשרת, מי עמד במקום השני, החוליה השנייה, החלישית, רביעית, חמישית, בשביל זה צריך לדרוש מסמכים, בשביל זה, אז אני חושב יש להם את הסמכות לסק?
וזאת שאלה מאוד או חשובה. או שזה DOJ, מי זה? זה הסק או ה-DOJ? מי... זה לא רק, זה יכול להיות או זה או זה, אבל מה הם צריכים לראות שהייתה פה איזושהי אווירה שנופלת בגדר הסמכות שלהם. פה הבעיה, בעצם מדובר בחקירה שצריכה להיות חקירה של מימון טרור, אבל לא הוכחנו מימון טרור, זה חשוב להדגיש. הוכחנו איזשהו עיתוי מיוחד כזה של מסחר שיכול להיות מימון טרור. אז לחבר את הנקודות האלה זה קצת בעייתי, לחזור לנקודה שלך על מה כן לומדים מזה, לומדים מזה שכן צריך לדעתי להשקיע יותר, במעקב אחרי זה, וזה צריך להיות משהו שכבר מדברים עליו. תראו, אם הרשות לניירות ערך הייתה מוציאה את המחקר הזה שלושה שבועות או חודש או חודש וחצי אחרי השביעי באוקטובר, סביר להניח שלא היה לנו מה לכתוב, כי כבר היו מדברים על זה, היו אומרים וואלה חקרנו את זה והנה מה שמצאנו. אז המטרה של זה להעלות את המודעות, גם מבחינה מניעתית, גם מבחינה חקירתית, ופשוט קצת להבין את התופעה הזאת יותר לעומק. כן. וגם זה מתחבר לעבודה שנעשית כרגע, לקצר את זמן הדיווח משורט לזה שכולם יודעים. הרי היום יש שבועיים דילי, רוצים לקצר לשבוע, לדעתי כבר מ-2024, כשזה גם, אתה יודע, היינו מקבלים את זה שבוע אחרי, זה גם לא היה עוזר לנו. תיאורטית, אתה עוקב אחרי זה כל הזמן. אתה יכול לזה. טוב, תשמע, זה מרתק וזו עבודה מדהימה. אני חייב לדעת, מאיפה, כאילו, תספר, היינו... זה נורא סקרן את כולם לשמוע את הסיפור. אז קודם כל הוצאנו את הסיפור החוצה, זה מאוד חשוב, ואני אשים בתיאור של הסרטון הזה לכל מי שירצה את הלינק לעמוד, תקראו, תבינו, תפענחו. בעיניי זה סופר מעניין, כששוב, כמו שאני אומר, זה עדיין מעלה את השאלה, האם באמת עומדים מאחורי זה חמאסניקים, או כמובן, וגרורותיהם, איראנים, לא משנה מה, או מישהו שבמקרה... בגלל ההפיכה המשפטית והתאריכים של בגץ, יצא כאילו, למרות שהכל מחובר, כי גם חמאס אומרים שההפגנות עודדו, זאת אומרת, אי אפשר לנתק את שניהם, כן? גם במציאות אי אפשר לנתק את שניהם. לא משנה מה הדעה של כל אחד. אז רגע, תספר רגע עליך. מי, מה, תן לנו רגע איזה סיפור. אני שנולדתי בארצות הברית, לא דיברתי מילה בעברית עד גיל 17-18, וואלה. החלטתי לעלות לארץ, להגשים את החלום הציוני, ואז קצת קרס החלום הציוני, כשלא לא ממש הצלחתי, אתה יודע, לעמוד בשוק המקומי, אבל כן הכרתי ישראלית, והתחתנו בירושלים, והאמת בקפריסין, אבל עשינו כזה טקס משפחתי בירושלים, ואז אנחנו הגענו למסקנה שאתה יודע, בתור דובר אנגלית, אולי יותר כזה מתאים בארצות הברית, גם כבר אז התחלתי להתעניין קצת בשווקי ההון, ויש פה באמת הזדמנות בתחום הזה. אשתי שנולדה בארץ היא גם מרצה בקולומביה, אבל תמיד אתה יודע, במהלך השנים שמרנו את הקשר, ומן הסתם משפחה שלה בארץ, ואנחנו עוקבים אחרי החדשות, אנחנו מרגישים מאוד מחוברים בלב, וכן, ורצינו לחקור איזושהי תופעה, ובאמת אני רציתי לחקור את התופעה הזאת, חבר שלי רוב ג'קסון, הוא גם כן מגיע לא מעט פעמים לארץ ומציג, וגם לא מאוד אכפת מישראל, הוא גם מאוד תומך בישראל, ואמרנו, בואו קצת נסתכל על זה, כי אנחנו גם רואים את התופעה הזאת בכל מיני מקומות שונים. אז סביר להניח שיהיה פה משהו, בואו, זה לא, זה גם, זה קרה לפני 11 בספטמבר, היו נכון. אופציות, וניסו להבין, ולא הצליחו להבין מה קרה שם עד הסוף, וגם אנחנו רואים את זה, דיברתי קודם על שורטיסטים, אנחנו רואים את זה לפני, כל מיני פעולות של שורטיסטים, אקטיביסטים. אז זו תופעה שקיימת, אנשים סוחרים ככה. אז רצינו קצת להתעמק בזה ולהבין האם קרה משהו דומה לפני השביעי באוקטובר, עם כל ההסתגויות שציינת, ולכן התמקדתי דווקא בשוק הישראלי. מעולה. בתור מי שרק בגיל 18 למד לדבר עברית, אתה מדבר, מדהים, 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 אז... את המבטא מאוד קשה למחוק, אבל... לא, עזוב, אתה מדבר מדהים, עזוב את המבטא. זה חסכת לי, אני יכול להגיד לכם, שאני אספר לצופים, שהתלבטתי, כשעניתם לי למייל שאתם מוכנים לצרף את זה, אמרתי, אוקיי, בדרך כלל אנחנו עושים את הלייבים האלה בעברית, ובאנגלית אני הרבה פעמים מוסיף תרגום, אבל אני לא אוכל בלייב להוסיף תרגום, אז איך אני עושה את השיחה איתך? ואז ראיתי אותך בטלוויזיה, מדבר עברית, אמרתי, או, אני אפילו לא צריך לעשות את זה, אז באמת... פתרנו את הבעיה. פתרנו את הבעיה, אז, תשמע, קודם כל, תודה, מעל 500 אנשים צופים בך, ועוד יראו את זה אלפים, כי אני חושב שזה זה מרתק, זה עבודה מרתקת, היא עבודה מעניינת. בוא נגיד זה ככה, הלוואי,
ולא היה, לא ידעו מראש. זה מה שאני מקווה. אני מקווה שלא ידעו מראש ולא עשו שורט מראש, ובמקרה מישהו פתח שורט על תעודת צהל בגלל בעיות פנימיות וזהו, כי אם מישהו ידע מראש ולא לא התריע ולא הזהיר ולא כל דבר אחר, זה, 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 אני לא יודע אפילו מה המילה, זה נוראיות, עזוב, צריכים... אני מסכים. כאילו, בוא נקווה שהעבודה תוכח נכונה, אבל הכותרת שלה תשתנה. אמן, אני מסכים איתך, בוא, זה תוצאה טובה לכולנו. בדיוק. וכמובן, אתה מוזמן, ברגע שיהיו דברים חדשים, אני יעקב כמובן, אתה מוזמן תמיד לערוץ, להתקן את הצופים, אני בטוח שזה מאוד מאוד יסקרן ויעניין אותם, כי הכותרת טריידינג און טרור, אין לי איך, זה נורא. אז תגיד גם לבוב מזל טוב. אני אמסור, תודה רבה. ותודה לך שהצטרפת. היה מאוד כיף. אני שמח, ותודה לכל הצופים כמובן, ובוא נקווה שזה, העבודה היא מדהימה, רק בוא נקווה שהכותרת תשתנה. אז אני מוריד אותך עכשיו לצופים, אתם יכולים להישאר, אנחנו נמשיך עוד כמה דקות, כי יש לכם פה כל מיני שאלות. ג'וש, תודה רבה רבה רבה. בשמחה, תודה רבה. תודה, ביי ביי. נו, מה אתם אומרים? בלגן, אה? אז תראו, אין לי מה להוסיף מעבר למה שהיה בשיחה. יש, זה יכול, כמו שאמרתי בשיחה, והעליתי את הפושבק ואת ההתנגדות, זה יכול להיות כך או כך. תשמעו, זה סיפור מטורף, זה בטוח. וגם כשמסתכלים בנתונים, אני אראה לכם את הנתונים תוך כדי לא תמידה, יש עלייה בשורט אינטרסט, כן? יש עלייה בעניין, יש, כאילו, משהו קרה פה, יש פה עלייה, כן? אין ספק. זה העלייה של ספטמבר. הבעיה היא שזה ישתלב עם כל כך הרבה אירועים אחרים, ועוד פעם, אני לא, זה לא משנה אם תקראו לזה הפיכה, מהפכה, זה בכלל לא משנה, זה ישתלב עם כל כך הרבה אירועים אחרים, שאני חושב ש... אני מקווה שהכותרת לא תהיה טריידינג און טרור, אבל מה אני אגיד לכם?